לו שולח חדשת שלום. הוא שותה לו כוס קפה ובורח. כן, בחדר כושר הוא תמיד ראשון. בשבילי הקיבוץ הוא פוסע, מפגישה לפגישה כל היום. מגיע למשרד תמיד עם דואר, בישיבות היא מצביעה עם הלשון. אוריה חוגג פה יום הולדת, ושולחים לו 1000 נשיקות. אוריה חוגג 50, כן, יודע לתקן מכוניות. כך עובר כל היום, את לא יודעת, פחמימות אצלו זה לא בא בחשבון. בוא נלך לכתוב קצת אבוקדו, וניקח גם לרמת השרון. ובערב כשהוא חוזר הביתה, העיף מבט בהשתקפות מן החלון. הוא עומד שם בפינה ומחייך לו, בין השיער שלו הוא במקום ראשון. אוריה חוגג יום הולדת, ואותו אנחנו אוהבים. בפינג פונג הוא תמיד מנצח, קרש הוא יבנה לך. כן, הוא יכול לתקן גם פרטרות, יכול לתקן אקורדיון, כן, יכול לתקן אפיפון, כן, יכול גם לתקן דלת וירון, מתקן לו גם דלת וירון.